כאן במכללת גורדון, אנחנו הזמנו את המרואיינים אפי ואתי בנושא אקולוגיה של הידע. שלום לכם. אז אקולוגיה של הידע היא בעצם שפה חדשה שחשוב לתת לה מקום לתהליכי למידה בבית הספר. זו שפה שמתחדשת ומתעדכנת כל הזמן. חיפוש המידע בטכנולוגיה המתקדמת הוא בעצם בכל תחום אפשרי. המידע נגיש במקורות מידע מאוד מגוונים, סרטונים, מאמרים, בלוגים. כל אדם שמפיץ את הידע שלו מעשיר את הסביבה, הם יכולים להוסיף מידע, לשנות ואחר כך להפיץ את המידע הזה שוב. נשמע מאוד מעניין. אפי, תוכל להרחיב לנו על שיטת ההוראה? כמובן, שיטת ההוראה זו מגוונת וחדשנית, מותאמת לדור החדש, שבו הלומדים באחריות הלומד ולא באחריותו של המורה או המרצה. היכולת לדעת וללמוד היא חשובה מהידע הנוכחי. אתי, מה תפקיד המורה בתהליך? בעצם המורה צריך לפתח את מיומנויות הלמידה האחרות בהתאם למידע הקיים, למציאות העכשווית. כמובן שהוא חייב לתרגל בעצמו על מנת לפתח אצל לומדיו כישורי למידה חדשים, כגון יכולת ליצור קשרים רבים בתוך המידע, לזהות ולהבחין בין מידע חשוב ורלוונטי למידע שהוא חסר חשיבות. אפי, מה המלצתך לאנשי החינוך במאה ה-21? אנו כאנשי החינוך במאה ה-21 ממליצים למשרד החינוך לשלב למידה זו בתוכנית הלימודים כשינוי תפיסה מהותי בהתאם לטכנולוגיה ולצרכיו של דור העתיד.